איך עבר התהליך? מה היו האתגרים שבתהליך? התהליך היה תהליך מאוד, מאוד מעניין ומרתק. הוא היה מלמד, וזה היה מעין מסע מבחינת החברה שלי בחברה, שהיו צריכים לשנות בעצם את פחות או יותר את הזהות שלהם, ואת האופי שבו הם מתנהלים, וזה היה בעצם האתגר המרכזי, כי נדרשו לייצר איברים חדשים שאין להם, ונדרשו לעשות פעולות ולייצר צורת מחשבה שהם לא מורגלים עליה, גם במסגרת הסטארט-אפ, שדרשה מהם לחשוב בצורה של יזם, ובראש של חברה, ולהגדיר חזון וכל מיני פעולות שהם לא היו מורגלים אליהם, וגם החיכוך שנבע מהנושאים הספציפיים של תקשורת והגדרות בין החברים עצמם או בין העובדים עצמם, שגרם ללא מעט חיכוכים, בין אם בתוך הסדנאות או לאחר מכן, אבל הם היו פשוט מחויבים במציאות כדי לעשות את התהליך שינוי שנדרש.